וידבר אדוני אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל לאמור נפש, כי תחטא ושגגה מכל מצוות אדוני, אשר לא תעשנה ועשה מאחת מהנה. אם הכהן המשיח יחטא לאשמת העם, והקריב על חטאתו, אשר חטא פעם במכר תמים לאדוני לחטאת, והביא את הפר אל פתח אוהל מועד לפני אדוני, ושמח את ידו על ראש הפר, ושחט את הפר לפני אדוני. ולקח הכהן המשיח מדם הפר, והביא אותו אל אוהל מועד, וטבל הכהן את אצבעו בדם, והזמין אדם שבע פעמים לפני אדוני את פני חרוכת הקודש, ונתן הכהן מן אדם על קרנות מזבח כתורת הסמים לפני אדוני אשר באוהל מועד, ואת כל דם הפר משפוך אל יסוד מזבח העולה אשר פתח אוהל מועד, ואת כל חלב פרחתת ירים ממנו, את החלב המחסה על הכלב, ואת כל החלב אשר על הכלב, ואת שתי הכליות, ואת החלב אשר עליהן, אשר על הכסלים, ואת היותרת על הכבד, על הכליות יסירנה, כאשר יורם משור זבח השלמים, והקטירם הכהן על מזבח העולה, ואת אור הפר, ואת כל בשרו על ראשו ועל קרעיו, וקרבו ופרשו, והוציא את כל הפר אל מחוץ למחנה, אל מקום טהור, אל שפך הדשן, ושרף אותו על עצים באש, על שפך הדשן ישרף. היי!